העיר הייתה שוקקת חיים. רעש מנועים, קולות אנשים, מוזיקה מהחנויות. בתוך כל זה הלכו שני חברים, גבר עירוני בחליפה מבריקה, ולצידו גבר אינדיאני שלבש חולצה פשוטה, צעיף צבעוני סביב צווארו, ועיניו סקרו כל פינה בסקרנות. העירוני חייך בגאווה. ברוך הבא לעולם האמיתי, הוא אמר. העיר, המקום שבו קורים דברים, איפה שהחיים באמת מתרחשים. האינדיאני חייך חיוך קטן. הוא לא ענה. הוא הביט מסביב, במגדלים, באנשים, בזרימה הבלתי פוסקת של המכוניות, אבל מבטו נראה כאילו הוא מחפש משהו אחר, משהו שקט יותר. בעודם חוצים כיכר סואנת, עצר לפתע האינדיאני. העירוני כמעט התנגש בו. מה קרה? הוא שאל. אתה לא שומע? ענה האינדיאני בשקט. שומע מה? יש כאן צרצר. העירוני פרץ בצחוק. צרצר? בתוך כל הרעש הזה? זה בלתי אפשרי. אבל האינדיאני כבר פסע הצידה, קרא ברך ליד שיח ירוק שנאבק לשרוד בין אבני המדרכה, הזיז כמה עלים, ומתחתיהם, באמת, ישב צרצר קטן ורטט ברגליו. העירוני הביט בו בפה פעור. לא יאמן. איך שמעת אותו בין כל העמולה? האינדיאני קם לאט, מביט סביבו. הכל עניין של תשומת לב, הוא אמר. הלב שומע את מה שהוא מכוון אליו. כדי להראות לו, שלף האינדיאני מטבע קטן מכיסו, והפיל אותו על הרצפה. צליל מתכתי קל נשמע, ופתאום עשרות אנשים הסתובבו לעברם. אחד מהם אפילו התכופף לבדוק אם נפל לו משהו. האינדיאני חייך חיוך עדין. אתה רואה? האנשים כאן שמעו את המטבע, לא את הצרצר. זה לא בגלל שהמטבע היה רועש יותר, אלא כי האוזניים שלהם רגילות לצליל הזה. כל אחד שמע את מה שחשוב לו. האינדיאני הרים את מבטו לשמיים, והביט בחתיכת שמיים כחולה, שבקושי נראתה בין המגדלים. הטבע עדיין מדבר, הוא אמר. פשוט בעיר הזאת צריך לבקש רשות כדי לשמוע אותו. בעולם המודרני אנחנו שומעים הכל. מנועים, הודעות, צפירות, אבל שכחנו לשמוע את קולות החיים עצמם. העיר מלמדת אותנו למהר, לא להקשיב. וככה, לאט לאט, התרחקנו מהטבע. מהמקום שבו לראשונה למדנו להרגיש, לנשום, להיות חלק ממשהו גדול מאיתנו. ומי שמפסיק להקשיב לטבע, בסופו של דבר מאבד גם את היכולת להקשיב לעצמו.